אנחנו מתחילים בשורה הרביעית מלמעלה הגמרא מספרת רבנן הו רגיל אליהו דעת גבי אליהו הנביא היה רגיל אצלו דעה ומתנה לי סדר דאליהו היה מלמד אותו ספר סדר של אליהו מה שנקרא סדר אליהו רבה וסדר אליהו זוטה כיוון דאבד אחי מה שמסופר בסוף העמוד הקודם, הסתלק אליהו הפסיק לבוא, לבוא אליו. יתיב בתעניתה ובא אירחמא ואתה. אבל איך היה מגיע? כי יתה ומאבעית למיוטה. היה מפחיד אותו. יוצר לרבנן היה מקבל פחד. ואבית תיבותה בתוך תיבה ויתיב קמי עד דאפיק לי סדרי. עד שהוא גמר לכתוב את כל הסדר שהוא למד ממנו. ואין עוד אמרי סדר דאליהו רבא מה זה רבא שהוא למד חוץ לתיבה סדר אליהו זוטה זה מה שהוא למד בתוך התיבה מספרת הגמרא בשמי דרבי יוסף אבי ריתכה זה כביכול כעס של המקום והיה רעב אמרי לרבנן לרב יוסף ליבו אמר אחמא אמר לו ואשתא ומה אלישע וכי אהבו רבנן מפטר מקמא כשהיו נפרדים ממנו התלמידים הו פיישת רי אלפן ומתן רבנן. היו נשארים אצלו תלמידים קבועים, אלפיים מאתיים תלמידים. בכל אופן בעידן ריתחה לא אוהב אבוי רחמה. הוא לא ביקש רחמים. אנוי בוי רחמה? ככה אומר רבי יוסף בשאלה. אומר תמרה רגע, וממאי דפיישה אחרי איפה למדת? שנשארו לפני אלישע, כשכולם עזבו, נשארו אלפיים עתיים תלמידים. דכתי בספר מלאכים, בפרשה שהבאנו למעלה, למעלה הבאנו בעמוד הקולמת את הפסוק, ואיש בא מבעל שלישה, ויבא לאיש אלוקים לחם מכורים עשרים, לחם שעורים, זה עוד אחד, זה עשרים ואחד, וכרמל בצקלונו זה עשרים ושנה. כתוב, ויאמר משרתו, מה אתן זה לפני מאה איש? מה פירוש? מה יהיה לפני מאה איש? אילא מליקולו לפני מאה איש, לתת עשרים ושניים לחמים. לפני מאה איש זה הרבה מאוד, בשני בצורת הוא ואהבו. אז מה אומר שזה קצת? אלא, לכל אחד ואחד מהכיכרות קמי מאה איש. אז אם היו עשרים ושניים כיכרות, זאת אומרת אלפיים ומאתיים תלמידים. כי אבו, מפטרי רבנני בי רב, אבו פייש שאלפא הוא מתן. רבנן. אחר כך מבי רב הייתה ירידת הדורות, אבו פייש את תמנה מאה. מאות רבנים. תמנה מאה רבנן. רב הונא, היו כל כך הרבה באים לשמוע את הדרשה שלו. אבי דריש בתלי שר אמורי. היה צריך להעמיד 13 מתורגמנים לפניו, לאחוריו, מן הצדדים. ככה. כל אחד תופס קבוצה של אנשים מלמד אותה ושומע מה רבוני אומר. כי אבו כימר רבנן ממטיבתא דרבוני ונפצי גלימה, היו קצת מנערים את הגלימה, אבי סאליק אבקה היה עולה ענן של אבק וכסי ליליום המכסה את השמש. ועמר במערובת בארץ ישראל היו רואים את זה והיו אומרים קם עולה ממטיבתא דרבוני בבלוהה. זה ש... שנשארו שמונה מאות כי מפטר רבנן מבי רבי ורבי יוסף ופיישה ארבע מאו רבנן וקראו לנפשיו יטמה כי אבו מפטר רבנן מבי אבאי ואמרו לו רב ואמרו לו רב אשי אבו רבנן וקראו לנפשיו יטמה יטמה היה אלפיים מאתיים אלף מאתיים שמונה מאות ארבע מאות ומאתיים זה חמש מספרים עומר רבי צובר עומר רבם מבקרי מומין שבירושלים אלה שהיה תפקיד שלהם לבדוק את הבהמה שאין בה מום. היו נוטלים שכרם מתרומת הלשכה. עומר רבי לא עומר שמואל תלמידי חכמים המלמדים לוחות שחיטה לכהנים היו נוטלים שכרה מתרומת הלשכה. עומר רב גיד לא עומר רב תלמידי חכמים המלמדים לוחות קמיצה לכהנים נוטלים שכרה מתרומת הלשכה. עומר רב חנן בר בר חון עומר רבי חונו סליחה עומר רב בר בר חון עומר רבי חונו מגיעי ספרים שבירושלים היו נוטלים שכרה מתרומת הלשכה. מה זה מגיעי ספרים? הם היו בודקים לכל בן אדם את הספר שלו. למה? כי אסור לבן אדם לש... להשעות בבית שלו ספר לא מוגה. כי כתוב על תשכן באוהליך עוולה. בבית דין ראו שכל בן אדם לא היה בודק, היו מתעצלים. אז הפקידו ממ... ממונים לזה. ולטובת זה הפקירו את הכסף של תרומת הלשכה. עומר רב נחמן, עומר רב נשים העורגות בפרוכת. נוטלות שכרה מתרומת הלשכה. ככה רב נחמן אומר בשם רב, ואני אומר מקודשי בדק הבית, תרומת הלשכה זה תקציב לקורבנות. הפרוכת הייתה אומר רב נחמן מבדק הבית, למה? הואיל ופרוכת תחת בניין עשויות שהפרוכות האלה הם במקום הקיר. בבית ראשון בין קודש הקודשים לקודש היה קיר שנקרא דביר והוא היה עבי אמה וגבוה ארבעים אבל בבית שני שהוא היה יותר גבוה אי אפשר היה לעשות קיר בעובי אמה זה ייפול ולהרחיב את הקיר אי אפשר כי זה על חשבון השטח של קודש הקודשים או האחד אז עשו שם, עשו שם שתי פרוכות אז אם כן זה במקום בניין לכן זה תקציב של בדק הבית מתוה נשים ההורגות בפרוכת ובית גרמו על מעשי לחם הפנים שהם קיבלו כסף לזה ובית תפתינס על המעשי הקטורט כולם היו נוטלות שכרה מתרומת הלשכה מחלקת הגמרא ואומרת אטאם בדה בבי הפרחות שהיו סתם על הפתחים לצניעות זה לא קשור לבדק הבית זה לקחו מתרומת הלשכה אבל שתי הפרחות שהיו במקום הדביר זה היה מתקציב בדק הבית עומר רב זיר, עומר רב שלושה עשר פרוחות היו במקדש שני. שבעה כנגד שבעה שערים שהיו באזהרה. עוד אחד לפתחו של היכל, ואחד לפתחו של אולם זה יותר חיצוני. שניים בדביר, זה המדוברים, ועוד שניים בקומה מעליהם כנגדן בעלייה ים. רבון הנשים המגדלות בניהם לפרה, שהיו שמים אותם בחצר מיוחדת כדי שהם ילדו שם ולא יהיה חשש. של טומאה, ולמה היו מפליגים בצורות של טומאה? מכיוון שקצת היו מזלזלים בפרה, ולוקחים כהן טבול יום, ומטעמים, לוקח, לוקח, כהן טבול יום, שהוא התעסק בפרה, אז כדי שלא יבואו לזלזל, רגע, ולמה היו לוקחים דווקא טבול יום? כי הצדוקים אומרים שטבול יום פסול לפרה אדומה, אז להוציא מליבם היו מביאים דווקא טבול יום, אז מצד אחד מזלזלים, צריך כנגד זה מאוד להחמיר בפרה אדומה. אז היו נוטלות שכרה מתרומת הלשכה. אבא שאול אומר, נשים יקרות, נשים עשירות, שבירושלים היו זנות אותנו, אותן ומפרנסות אותן. בואי מלא, עברו למראה. כלי שרת שמשרתים בהם במזבח. אז מצד אחד המזבח החיצון הוא בניין, הוא חלק מבדק הבית. אבל מצד שני, הקורבנות זה תרומת הלשכה. אז כלי שרת, מהו שיעשו מקודשי בדק הבית? צורך מזבח נעלו? וממילא מקודשי בדק הבית טטו, או צריך קורבן נינו, ומתרומת הלשכה היו עושים אותם. אמר לו אין מעשים אלא מתרומת הלשכה. טוב, עת ויכתוב בדברי הימים, וככלותם שגמרו לחזק את בדק הבית בזמן של המלך יואש. הביאו לפני המלך ויהוידה את שאר הכסף, ויעשו כלים לבית השם כלי שרת. רואים שעשו מבדק הבית, מהכסף הזה, כלי שרת. אמר לו, לא, דאקריח כתוב בדברי הימים, לא אקריח נביא אספון מלכים. כתוב שם מפורש, אך לא יעשה בית השם סיפות. לא עושים בכסף הזה כל מיני כלים, כי לא עושה המלאכה איתנו. אז רגע, אז יאחר קשו קרא יהדדי. מלכים על דברי הימים, לא קשיא, כאן שגבו והותירו. אם נשאר עודף, השתמשו לכלי שרת. כאן שגבו ולא הותירו זה הלך נטו לבדק הבית. אז מה וכי גבו והותירו מה יבל. אמר רבבו, לב בית דין מתנה עליהם. שאם הוצרכו, לבדק הבית הוצרכו. ואם לאו, יהיו לכלי שרת. טענו דבר רבי ישמעאל, כלי שרת באים מתרומת הלשכה. שזה תקציב של קורבנות. שנאמר את שאר הכסף. מה זה שאר הכסף? איזהו כסף שיש לו שיריים שנשאר ממנו שאר, שברגע שמגיע ראש חודש ניסן כבר לא משתמשים בו. הווי אומר זה תרומת הלשכה. גם, וגם כשמרימים את זה בכלי, למה שנשאר על הרצפה זה שאר. הווי אומר זה תרומת הלשכה, שאתה אמר אבי אמר והאם היא שיריים גופיים. אז אולי את הכסף של השיריים השתמשו לכלי שרת, אבל לא את התרומה בעצמה. עונה הגמרא כמו שרובה אמר כדאום מהרובה על הפסוק העולה שההי המיותרת מלבנת שהכוונה היא לעולה ראשונה היינו לקורבן התמיד שהוא ראשון וכן אמה שכתוב הכסף כסף ראשון היינו התרומה בעצמה לא השיריים שנשארו על הרצפה מיתווה הכתובת וכל קורבנות ציבור באים מתרומת הלשכה מזבח הזהב כל... שהוא כלי הוא לא בנוי הוא לא מחובר בקרקע כלי שרת, באים עם מותר נסכים. מותר נסכים, רש"י מביא שתי דעות במסכת מנחות, או שהכוונה, העודף מכל מידה. תמיד כשהיו מודדים מידה, אז הקונה היה מקבל מידה קדושה, אחר כך מוחק אותה ומקריב מידה מחוקה, ואת הפער היו משתכרים, זה נקרא מותר נסכים. פירוש שני, שהספק של הקדש, הוא תמיד צריך לספוג הפסדים. אז אם יש שם... הוא התחייב לספק במחיר מסוים, ובסוף המחיר יותר זול. אז הפער זה נקרא מותר נסכים. אז כל אלה באים עם מותר נסכים. מזבח העולה, על הלשכות והזרות, באים מקודשי בית הבית. חוץ לחומת האזהרה, למשל עזרת נשים והחל וחומת העיר והמגדלים, באים משערי הלשכה. זוהי ששנינו חומת העיר ומגדלותיה וכל צורכי העיר באים משערי הלשכה. אומרת אמרת תנועי, אתה תראה שיש טענה שאומר שכלי שרת כן באים מתרומת הלשכה. נתנה משנה בשקנים, מותר תרומה, מה היו עושים בה? ריקועי זהב ציפוי לבית קודשי הקודשים. רבי ישמעאל אומר מותר פירות לקיץ המזבח. מה זה מותר פירות? עוד מעט נראה מה זה. ומה זה קיץ המזבח? הכוונה לדאוג שהמזבח לא יתייבש. אם אין עליו קורבנות, קונים עולות ומקריבים עולות. מותר תרומה לכלי שרת. הנה רבי שמואל אומר שכלי שרת עושים תרומה, מותר תרומה. רבי עקיבא אומר מותר תרומה לקיץ המזבח. מותר נסחים זה מה שהסברנו למעלה זה לכלי שרת. רבי חנינא סגן הכהנים אומר מותר נסכים לקיץ המזבח מותר תרומה לכלי שרת <laughs> וזה וזה גם רבי עקיבא וגם רבי חנינא סגן הכהנים לא היו מודים בכלל שיש מותר פירות לא היו מודים בפירות אז דבר ראשון פירות מים דתניא מותר תרומה מה היו עושים בה? עושים בביזנס לוקחים פירות בזול ומוכרים אותן ביוקר והשכר מקייצים אותן מזבח וזוהי ששנינו מותר פירות לקיץ המזבח ומה הכוונה זה וזה לא היו מודים בפירות? דתנא, מותר שהרי נשכה מה היו עושים בהם? לוקחים בהם ינות, שמנים ושל... וסלטות. והשכר להקדש, דברי רבי, יש... רבי ישמעאל, עושים מזה ביזנס, לטובת ההקדש. רבי עקיבא אומר, אין משתכרים בשל הקדש, אף לא בשל הנעים, גם לא בכסף של צדקה. למה? בשל הקדש, מה איתה, מה לא? בגלל שיש לנו כלל. אין עניות במקום השירות. זה אתה, במקום השירות לא מחפשים להרוויח פרוטות. ושל עניים הייתה מה, לא? מתרם אלו עניה, שצריך לתת לו מיד צדקה ולייקל, מייט ולייקל. אז לכן, לא עושים בזה שכר בכלל. עד כאן דף קוו.